שהצטרפתם אליי לסדנת הבישול של כנור. היום אני הולכת ללמד אתכם איך להכין מנה צמחונית מדהימה שנקראת סטייק טופו ברוטב טריאקי, ומוקפצת עם ירקות ירוקים. יש שם ברוקולי, שועית ירוקה, טרד, והכל ברוטב סויה וטריאקי. אז יאללה, בואו נתחיל. אז אנחנו נתחיל בעצם לעשות חליטה לברוקולי. לוקחת פשוט את הברוקולי, אני אכניסה פה למים הרתוחים, חתכתי אותו לפרחים. אז החליטה שלו היא מאוד קצרה, 2-3 דקות. אני יודעת שהירק מוכן, אני מחדירה סכין פנימה. ברגע שהסכין חודר ברכות, כרגע זה עדיין קשה, אני יודעת שהירק מוכן, אז אפשר להוציא אותו למסננת, או אפשר גם פשוט להעביר אותו ישר פה, הוא מקבל עצירה של הבישול. אני שמה כאן ואני ממשיכה הלאה. אז ככה, בעצם אני חותכת את הפטריות שלי. אני אחתוך אותם לרבעים. וניגשת לטפל בטופו. פשוט אחתוך את זה בצורה כזאת, שיהיה לי צורה של סטייק. אני לוקחת לי 3 חתיכות. ועכשיו מה שאני רוצה, אני רוצה לעשות לו איזשהו ציפוי. לוקחת פשוט קורנפלור בקערה. אני מניחה לי את הטופו. אני מטבלת בפלפל לבן. וקורנפלור, מה שהוא עושה במטבח האסיאתי, הוא בעצם משמש לאטימה. גורם בסופו של דבר לטופו להיות קריספי מבחוץ, רך מבפנים, ובאיזשהו מרקם קטיפתי כשאני מוסיפה את הרוטב. אני לוקחת את הטופו שהכנתי, ואני פשוט מניחה פה את הטופו. אני מתחילה בעצם עם הפטריות, הן מפרישות נוזלים, אז עדיף תמיד להתחיל איתם בהקפצה. פשוט זורקת אותם פנימה. אני מוסיפה כאן את השועית, מוסיפה את הברוקולי, את פלחי השום, פשוט שלא יחרחו על ההתחלה. לוקחת רוטב סויה, לימון, אני שמה את היד כדי שהגרעינים לא ייפלו למטה, ופלפל לבן. ואני מוצאה את הטופו שקיבל חריכה. שאני עושה כשהמחבת שלי חמה, בכוונה לא עטת, אני מוסיפה רוטב טריאקי. אני מאוד אוהבת רוטב טריאקי, הוא פשוט משתלב בכל דבר. הוא מתוק ומלוח במידה הנכונה. אני קצת מדללת אותו במים, כי אני רוצה שיהיה לי איזשהו רוטב. אני מוסיפה לי בעצם כשהרוטב מצטמצם את הסטייק טופו. עושה ממש עוטפת את הרוטב עם הסטייק וגורמת פה לזיגוג מדהים. לסיום, אני תמיד אוהבת לסיים בסומסום. אם אתם אוהבים גם צ'ילי חריף, זה גם הולך מצוין. ונשאר לי להוסיף שקדים כלואים. נותן קרנצ'יות למנה, איזשהו קצת משחק של טעמים. את הטרד אני מוסיפה בסוף, שאני רוצה שהעלים יישארו לא רכים מדי, טריים. וואו, כל הירקות הירוקים האלה זה משהו. עם שום ועם סויה ושועית, ברוקולי, מה צריך יותר מזה בחיים? אני שם את כל הירקות במרכז. אני לוקחת את הסטייק טופו שמריח פה ממש מדהים. סטייק טופו שהוא חרוך כמו שצריך ועם רוטב טוב, פשוט עושה עבודה מושלמת. איזה כיף זה לאכול כזאת מנה שיש בה פשוט את הכל. מבחינתי זה מושלם.